ספריית פתאום מציגה. איך חישוק הופך לכדור פורח? איזה יופי, הבאת חישוק מהגן. אמא, זה לא חישוק, זה אריה. שלום אריה, אתה גר בגן חיות? מה פתאום, אני אריה בג'ונגל, הנה גם ג'ירפה. נכון, וואו, ותראה, תראה, הנה גם היפופוטם. מה פתאום, אמא, אין היפופוטם, אמא לכביש. אנחנו בכביש? כן, איפה אני אפשר לנסוע באוטו? לאן אנחנו נוסעים? לשחק עם חברות וחברים. ובמה משחקים? בנסיכות ונסיכים. בשלויות. אפשר גם בצלחת מעופפת. אני מלצר במסעדה בקצה הקוטב, מה תרצו לאכול? אמא, היית פעם בקצה הקוטב? עוד לא. היית רוצה להיות בקצה הקוטב? כן. אז בוא. תראה, תראה את הענן הזה. אמא, זה לא הענן, זה... ומה זה יכול להיות?